מחפש, אז גם לא היה לך בעיה, נכון? נניח שהייתי אומר לך איזה כדור או משהו, נכון? יפה. זאת אומרת שאתה בכלל, אתה בכלל לא רוצה להכיר את הבחורה, אתה רוצה להיפטר מהרצון שלך לחפש בחורות. בסדר. תהיה נזיר. לא, רגע, רגע. אולי, רגע, אולי. לא, אבל הוא צריך בראש. תהיה נזיר זה משהו מעשי. הוא צריך בראש, אבל הוא מנסה להיפטר מהרצון שלו בראש. בראש יש לו רצון למצוא מישהי, ונמאס לו מהרצון הזה. זאת אומרת, טוב, אני חייב להכיר מישהי כדי להיפטר מהרצון להכיר מישהי. שתסתור לו את הרצון הזה. כן, כן. זאת אומרת, כשאתה הולך ברחוב, צריך לי, תקשיבי, יש לי בעיה, אני מאוד רוצה להכיר מישהי, תעזרי להיפטר ממנו. משהו כזה. עכשיו בוא נבדוק, למה אתה מאוד רוצה להכיר מישהי? זאת אומרת, שאם לא מאוד היית רוצה להכיר מישהי, אז היית נרגע, ואז לא היית לחוץ להיות עם מישהי לטווח ארוך, כי אתה לא, אין לך כל כך להיות עם מישהי, לא כל כך לחוץ לך, ואז גם לא חשוב לך כל כך איך היא נראית. נכון? דוגמה. תבין איך זה ואז זה כולם מטריד אותך. נכון? זה הולך יפה. עכשיו אנחנו שואלים שאלה, למה כל כך חשוב לך להכיר מישהי? ועוד לטווח ארוך. למה? מה זה מייצג עבורך? מה זה מייצג עבורך? מה זה מייצג עבורך? בעיקר זה העניין של הרגיעה, לגור ביחד, משפחה, כל שנייה, תסביר. תסביר, לא הבנתי. בוא נתחיל לקראת. בוא נעשה, מה אנחנו שואלים? מה הייתה השאלה? מה שנגיע לאיזה מוקד? רגע, מה אנחנו שואלים? מה שאלנו? אתה עונה לי עכשיו תשובה, נכון? לאיזה שאלה? תזכיר לי את השאלה עוד פעם. יפה, אז השאלה היא זה, למה כל כך חשוב לך להכיר מישהי? כן. למה? כי אני רוצה להגיע לאיזה מקום מסוים, זה היה בגלל. תסביר, אני לא הבנתי, אף אחד פה לא הבין. אוקיי, כאילו גם אני, גם אתה לא הבנת, תסביר. זה מישהי גבוהה, להיות מאושר. להפסיק לחפש. לא, זה אמרת את אותו דבר. אתה אומר, להפסיק לחפש. כן, אבל לא, אבל למה חשוב לך להיות עם מישהי? מה זה מייצג עבורך? נגיד שעכשיו אתה בן... למה? 29. נגיד שעכשיו אתה מדמיין את עצמך, בן 29, בלי מישהי או עם מישהי? או בן 40 עם מישהי ובלי מישהי, או בן 80 עם מישהי? מה זה אומר עבורך? עם מישהי ומה זה אומר לך? בלי מישהי. מה זה מייצג? כאילו, אתה אומר, זה אני לא רוצה, נכון? זאת אומרת, אני לא רוצה, נגיד, אם אומרים לך מעכשיו עד שאתה מת, אתה לבד. זה טוב לך? לא. יפה. למה לא? למה לא? כי נוצר זה להיות יותר שמח. אני מסכים שאתה תהיה יותר שמח, אבל אתה תהיה יותר שמח כי אתה רוצה את זה. אתה רוצה להיות עם מישהי. אתה חושב שאם תהיה מישהי, ולכן אם תהיה מישהי, זה יעשה אותך יותר שמח. אבל למה מלכתחילה בכלל אתה רוצה להיות עם מישהי? לא עולה לי בראש משהו, חוץ מלא מאושר ושמח, כאילו. לא, אני מסכים, אבל למה זה יעשה אותך מאושר? כי מה יש שם? אתה רוצה להיות עם מישהי? תקשיב, יש לי פתרון. יש לי פתרון, פשוט. יש פה במטבח כוסות. קח כוס, לא צריך לך. קח כוס פלסטיק, תשאר עם הכוס הזאת לנצח. מה שאתה רוצה. לנצח, היא לא תגרש אותך אף פעם הכוס הזאת. זה מספק אותך? אבל לא, אני רוצה מישהי. למה? מה יש במישהי שאתה רוצה? שאין בחתיכת נייר, מה יש בזה? שאתה יכול לאהוב, שתחזיר אהבה. אוקיי. אני חושב שמדובר ב... יכול להיות שמדובר לפעמים שבן אדם לא עושה דברים בשביל עצמו מספיק, או שאין לו מספיק אהבה עצמית, הוא מחפש שמישהי תראה לו משהו שאין לו, שחסר או שתוכיח לו. אז אני חושב שבמקרה ש... שלך אולי, אז החשיבה שלך אולי קצת מוטעת, במרמה מסוימת, כי אתה כאילו תולד תקווה שלך מישהי. שנייה. אנחנו לפני המוטעת. אין לי בעיה להגיד שהיא מוטעת. אז אומרים לי משהו. שנייה. אין לי בעיה להגיד לו שהוא טועה. אבל אנחנו כרגע לא בשלב הטועה צודק, אנחנו בשלב להבין למה. רק להבין, לא טועה, יכול להיות שהוא צודק בהכל. רגע, שנייה, יכול להיות שהוא צודק בהכל. אני רק רוצה... שכשהוא הולך ברחוב ורואה מישהי ואומר אני רוצה אותה, שהוא יבין בראש מה באמת אתה רוצה. זה מה שאני רוצה. שתבין, אני לא רוצה אותה, אני רוצה את משהו אחר, ובאמצעותה אני משיג אותו. שתבין מה המהות, מה הפנימי, מה החיצוני. הבנת? כן, אז בוא ננסה להבין. נו? בסדר. זה העולם. כן, דבר איתי.
אז מה, מה, מה נותן לך? אמרת לאום? נראה לי שכן, שאני יכול לתלות עצים, מה זה הגיש? לא, לא, אל תענה לי משהו ענה. לא, זה בערך... לא, זה זה? זה רק זה? רק זה? רק זה לא. לא, בוא, בוא נדבר על זה, אוקיי? בוא נדבר על זה, תסביר את זה. מה, מה אתה אומר בעצם? אתה רוצה להכיר מישהי כי, וזה שמח אותך כי? כי אז אני יותר ישר עם עצמי, אבל... שלם עצמך למה? כי אתה חובש, אתה לא שלם כשאתה בלי מישהי. נכון. למה? כל אחת מתאימה לך, בוא נגיד לך איך יודעים למה, בסדר? כל אחת מתאימה לך? לא. לא, יפה. למה לא כל אחת מתאימה לך? כי לא כל אחת תגרום לך להרגיש שלם עם עצמך. מי תגרום לך להרגיש שלם עם עצמך? תן דוגמה, נגיד, מי, מה חשוב לך שיהיה בבחורה כדי שתרגיש שלם עם עצמך? דרך זה אנחנו מבינים למה אתה רוצה את הבחורה, נכון? כן, מה חשוב לך, מה הכי חשוב לך? עכשיו בקטלוג, מה הכי חשוב לך? אני רוצה שהיא תהיה אנשית. אתה, תקשיב, אתה תתרכז, זה משהו, רגע, שנייה. אני מכיר אותו בי, אתה יודע. תתרכז, תתרכז, אתה תבין, אני רוצה... אני אנסה לעזור לו. לא, לא, אני אסביר לך, רגע, שנייה. תקשיב. בגלל שאני מכיר אותו. שנייה. שנייה רגע. כל פעם שהוא בבעיה, תרכזתי, כל פעם שהוא בא, תנסה לעזור. בסדר? אני אמרה, אל תנסה לעזור. לא, ניסיתי... רגע, שנייה, אבל עוד לא סיימתי. שנייה. היא אמרה, אל תנסה לעזור לו, בתורך. אני אומר לו, הפוך, כשהוא בבעיה, תנסה לעזור לו גם לו בתורך. רגע, אבל עוד לא סיימתי, אבל עוד לא סיימתי. מה שאני מסביר לזה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. כרגע אתה לא עוזר לו, למה אתה לא עוזר לו? רגע, שנייה, אבל עוד לא סיימתי. לא מדבר. למה זה לא עוזר לו? כי את מה שאתה רוצה להגיד לו, הוא בעיקרון כבר יודע. רגע, שנייה, אני, והוא גם רגע, כבר הוא שמע כבר את התיאוריות האלה. אני רוצה שהוא יתבונן לתוכו, ושמתוכו יביא תשובה. לא יביא תשובה כי אמרו לי. אתה צודק, אתה עוזר לי. לא, אתה לא צריך לחזור, למה אתה חוזר לך? לא, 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 לא משנה, תקשיב. לא בגלל שצריך לתת לו לדבר. בגלל שאני רוצה שהוא יסתכל לתוכו, ושמתוכו הוא יבין מה הוא רוצה. נכון. יפה. אני רק שואל אותו שאלות. אני לא אומר לו תשובות. אלא אם כן, אני מתעייף, אז אני אומר את התשובה. יכול להיות שהתעייפתי, אבל זה לא נראה. לא, אבל שתבין על העיקרון, לא צריך להכניס לו לראש. הוא צריך שזה יהיה אותנטי מתוכו. נכון, הרבה פעמים בן אדם שהוא לומד בעצמו, לומד הכי טוב, שלא מכניסים לו את זה. כי זה שלו. כן, יפה. אז בוא עכשיו, אז בוא נבדוק. בסדר. חזרנו לשאלה למה, מה חשוב לך בבחורה, ודרך זה נגלה למה בעצם אתה רוצה, למה בעצם אתה רוצה זוגיות. אז מה חשוב לך? נגיד עכשיו אנחנו בקטלוג, מה שלושת התכונות הכי חשובות, או מה שלושה הדברים שהכי חשובים לך בבחורה? שהם יגרמו לך להרגיש שלם עם עצמך, כי אמרת, אם, אז אני אגיד שלם אצלי. מה הדברים האלה? שיהיה אכפתית, שאין את המקורטים. אוקיי. אתה יכול להביא לי דפת. אוקיי, שתהיה אכפתית. אמרת, אבל שים לב גם איך הגדרת, שתהיה אכפתית, שיהיה לה... אכפת מה קורה איתי. זאת אומרת, לא, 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 בסדר, אין לזה טוב הורה, לא, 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 אין לזה טוב הורה. כאילו, לא בקטע של תהיה אכפתית לרעבים, באפריקה תהיה אכפתית שיהיה אכפת להם מהם. זאת האמת. כי אם יהיה אכפת להם מהרעבים באפריקה ולא אכפת להם ממך, זה לא עזר. אז אנחנו רוצים... בסדר, בסדר. שנייה, אז מה אמרנו? רגע, לא, רגע, שנייה, אז מה אמרנו? בסדר, תתמודד, תביא משהו חדש, אוקיי. אז מה אמרנו? אחד, שיהיה לה אכפת ממך, נכון? שתיים, מה עוד חשוב לך? עכשיו אומרים לך בקטלוג מה אתה רוצה, מה שלושת הדברים הכי חשובים. אחד, שיהיה לה אכפת ממך, שתיים? לא, אני לא יודע, אני יודע איך לאפיין... סתם, לא, אתה יודע למה אדם לא מצאת מישהי? אחת מהסיבות, כי אתה לא יודע לאפיין את זה. אתה נכנס לחנות, אתה לא מצליח לקנות, למה? כי אתה לא יודע מה אתה רוצה. ולכן אתה גם מתלבט. אם הלך בואו מה אתה רוצה, היה יותר סיכוי שמהר מאוד, תבין מה אתה רוצה. זה אנשים שיש להם רשימה, נכנסים לסוג אותיק את הכל. נכון, נכון, אם יש לך רשימה, אתה נכון, נכון, נכון. אז אנחנו מנסים להבין. אז מה חשוב לך? אמרנו שיהיה לה אכפת ממך, מה עוד? תתרכז, תתרכז. לא, תתרכז. אמרנו, אם תהיה לך זוגיות, אתה תרגיש שלם.
נכון? זה אם אין לי איזה רגשות, כאילו שאני ארגיש עליה משהו. עכשיו, זה לא בדיוק להפיע. לא, אבל מה צריך להיות בה? אוקיי, בוא, אוקיי. אתה רוצה שיתצים לך רגשות, מה זאת אומרת? שתעצבן אותך וכאלה? רגשות טובים, כאילו שתהיה... לא, אתה צריך להגיד את זה, אתה צריך להגיד את זה, להסביר מה אתה רוצה. זה, שתהיה חמודה, מישהי שכזה... לא, לא, זה הגדרות כלליות, חמודה, חמודה, הנה, זה חמודה, מה? צריך להגיד. יש, שתהיה אתה מכניס... זה לא איתה. סליחה, סליחה. גם אם זה מה שהוא רוצה, זה לא מה שהוא באמת רוצה, ואני רוצה שזה יבוא ממנו, אל תכניס לו את זה לפה. כן, אז אמרנו שיהיה לה אכפת ממך, מה עוד? לא יודע, משהו קריזמה כזה שכן יוצאים לי משהו. מה אתה רוצה שיתוציא ממך? לא, אז תחשוב, תחשוב. כי אם אתה תבין את מה שאתה עכשיו הולך להבין, אז יהיה לך יותר קל לקבל החלטה. אתה מסכים איתי? כן. יפה. אז בוא תנסה להבין איזה רגש אתה רוצה שיתוציא ממך. רגש אכפתיות, שאכפת לי ממנה. אוקיי, יפה. אתה רוצה שיהיה לה אכפת ממך, ושהיא תגרום לכך שיהיה לך אכפת ממנה. אוקיי, אתה רוצה, אמרנו, אז... עכשיו לא יכול להיות נהר, שהיא תגרום לא להיות אכפתית. הוא רוצה שהיא תביא אותה למצב שיהיה אכפת לה ממנה. אכפת ממך, שיהיה לך אכפת ממנה. אוקיי, רגע, מה זה אומר לא ידוע. אוקיי, עוד משהו? בוא נעצור פה כרגע. לא נעצור פה, אז בוא נאמר ככה, בוא נתחיל מההתחלה, אז מה אתה אומר? אתה אומר שאתה מחפש מישהי. מה? לא, תוסיף, תוסיף, שיהיה כנות. שיהיה כנות. כנות, אוקיי. אם תיזכר תוך כדי, תגיד. למרות שאתה לא צריך להיזכר, כי אתה אמור להתרכז. אתה חושב להסתכל. מה אתה אומר? טוב, טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. מה אתה אומר? אתה אומר כזה דבר, אתה אומר שאתה מחפש להכיר מישהי, ואם אתה תכיר מישהי, אתה תהיה מאושר. בהנחה שהיא מתאימה לך, ובכל מקרה אתה תרגיש יותר טוב, כי היא תגרום לך לחוות שלמות. עכשיו למה? מה התכונות החשובות? א' כל שיהיה לאכפת ממך, ב' כל שהיא תהיה מספיק שווה שיהיה לך אכפת ממנה. לא יודע, רק שווה. לא, שווה לא הכוונה שווה, שווה הכוונה בעיניך. שתהיה ראויה להערכתך, לתשומת לבך. וגם הוספת את הנושא של כנות. מה זה אומר כנות? אפשר לסמוך עליה. אמון. אמון. שתקתי, שתקתי. תקשיב, צריך... צריך לבוא ממנו. את חושבת שהוא צריך... שנייה. את חושבת שהוא צריך לשתוק? את יודעת מה זה אומר? שגם את צריכה לשתוק כשהוא מדבר. לא, לא, תתרכזי. אם הוא צריך לשתוק כשהוא, אז גם את כשהוא. ראינו? יפה. אז כנות, מה אמרת? שאפשר לסמוך, אמרת? כן, אמון, אמון. לסמוך. לא, זה עצמך אמון. הוא צריך, יכול להיות שהוא צריך אותו דבר, אבל צריך לדבר איתו בעולם המושגים שלו. אוקיי, לסמוך עליה. אוקיי, עכשיו, מה אנחנו שואלים? מה השאלה הבאה? השאלה היא זה למה אתה רוצה...